בבקשה. כן, זו המטרה, מכיוון שהמשחק הקודם מסתיים ב-30-19 למכבי ראשון באולם הקטנטן והמטופח של אאודי סביון. בסך הכל בנו קבוצה מעניינת בסביון לקראת העונה הזו, אבל בואו נהיה תחילה עם ההרכב של הקבוצה המארחת, מכבי ראשון לציון, עם ההרכב הזה ועם מספר 18, פאבול פולקוביץ', מקשר ימין שמגיע מסלובקיה, זורק ביד שמאל, תוספת מעניינת על המשבצת שהייתה חסרה לאולג בוטנקו. כן, בהחלט שחקן שהיו חייבים להביא אותו, כי יואב עם כל האיכויות שלו כמקשר הוא בכל זאת שחקן פינה, ולמאני טיים של הליגה הם חייבים שחקן מקשר חזק שידחוף אותם, בדיוק כמו שעשה בשנים האחרונות זה שהיה שם לפני. בוגדן פרלה הוא השוער של סביון, השוער הרומני. יש כמה שמות מוכרים מהעבר, כמו למשל שחר מיארה ואלירן רן שיושב היום על הספסל, גם אלירן אשכנזי יושב שם על הספסל, וסלובדן וסלינוביץ', עליו צריך לסמוך שאולי ממנו היום תגיע הסחורה, והסחורה זה כמה שיותר שערים. כן, חסר לאאודי סביון את גיל יעקב, שהוא בעצם ספק הגולים העיקרי שלה בכל משחק, ובלעדיו היא תצטרך למצוא מקורות אחרים להבקיע את השערים, ובהחלט אם אתה מביא זר שמאלי ביד אתה חייב להיעזר בו גם בתחום הזה. שני השופטים, מנחם איטין ורונן פישר, שני שופטים ששבו לשפוט בעקבות שביתת השופטים. שמע, שבו מפנסיה חבר'ה. כן, הם באו לעשות את העבודה שהם נהנו ועשו בעבר, חזרו לפה, עד כדי כך הם הרבה זמן בליגה שכבר חלק מהילדים שלהם שותפים לשיפוט, יש כבר הבנים שלהם שהם שופטים, ולכן אנחנו מאוד נרגשים לראות את החזרה. אם ב-NBA יש שופט ששופט בגיל 78, אני אומר לך, שופטים מבוגרים זה דבר טוב וזה תורם, יש להם הרבה שקט. מכבי סרוגו ראשון לציון תומכת בעמותת ניצני ראשון, בית לילדים עם מוגבלויות פיזיות, והנער אדיר יעקב מקבל כדור חתום עם חתימותיהם של כל שחקני מכבי ראשון לציון. אני אוהב את החיבור לקהילה של מכבי ראשון לציון שדואגת לטפח גם דברים מעבר לכדוריד, זה חשוב. כן, זה בעצם מראה שהקבוצה הזאת היא מעבר לרק קבוצת כדוריד, היא גם מנסה לייצר איזושהי משפחתיות מאוד יפה, ורק שיומץ על ידי קבוצות אחרות. הלו, יום האהבה היום, אודי, יש משהו? כן, האישה מחכה בבית, אבל בהמשך יהיה משהו, בוודאי. יפה, אז אני לא בטוח שהקהל יודע שהיום יום אהבה. מי שיודע, בסוף המשחק הזה, חברים, ורדים, שושנים, אתה יודע, זה הכל מילה נרדפת לאהבה בסופו של דבר, ובצבע אדום כמובן. כן, כדוריד זה ספורט שמשדר הרבה מאוד אהבה. עוד מעט נראה כאן את האהבה עם המשחק הזה במסגרת המחזור ה-15 בליגת ווינר בכדוריד. אז כמו שאמרנו, מכבי ראשון מובילה את הליגה עם 27 נקודות, הפועל ראשון שנייה עם 24 נקודות. מכבי תל אביב המאכזבת במקום השלישי, יש לנו גם את בני הרצליה הרביעית, ויורדים למטה מקום אחד לפני הסוף, אאודי סביון עם 8 נקודות, צמודה לאלף כף נס ציונה לטייגרים. ארזים רמת גן תיפרד מאיתנו בתום העונה, תשוב אל מקומה הטבעי עם 0 נקודות נכון לעכשיו ו14 הפסדים בליגה. גל אברהם סיים את ההכנות שלו לקראת המשחק הזה. מכבי ראשון לציון כרגיל בתלבושת הצהובה שלה, כאן לעיני משהו כמו 150 צופים. אין מה לעשות, אאודי סביון לא קבוצה מושכת קהל, אבל קבוצה שבמומנטום מסוים, במבנה משחק מסוים, בסיטואציות מסוימות יכולה לגרום כאבי ראש. היא כבר גרמה כאבי ראש העונה במידה מסוימת להפועל ראשון, עשתה את זה לבני הרצליה. היא מראה שלעיתים היא מסוגלת להתמודד עם קבוצות שגדולות מעלה. עכשיו זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים היום, שהם יבואו בגישה כזאת שאנחנו צריכים לנצח את המשחק הזה בדיוק על הסיבות שדיברת מהם. קבוצה שנמצאת מקום אחד לפני האחרון לא יכולה לוותר על משחק, גם לא כמה ימים לפני חצי גמר גביע, שזה מעצמו מעמד יפה שהם הגיעו אליו שנה שנייה ברציפות, אבל אין ספק שאאודי סביון צריכה להראות היום שהיא יותר מאשר קבוצה שבאה להיראות, היא באה להילחם והיא גם באה לנסות צרות למכבי ראשון. יוצאים לדרך, מכבי ראשון פותחת ותוקפת ימינה את השער של בוגדן פרלה, שוערה של אאודי סביון. אותי מעניין מאוד מספר 18, פאבול פולקוביץ', הנה הוא עם הכדור, השחקן הסלובקי. פיליפ מריאן מנסה פעם ראשונה לבחון את ידידו הרומני פרלה. פיליפ פה עולה וזורק די לבד, אבל השוער חיכה לו בקצר,
קיווה שההגנה תעזור לו עם הארוך, ובאמת פיליפ זרק לקצר, עבודה יפה של השוער. בואו נקבל דיווחים ראשונים משני הספסלים. ערב טוב, אסף אקרמן. ערב טוב מנובני, ערב טוב אודי. אז אם אתם יכולים לראות במכבי ראשון לציון, חסר עמית סטלמן שעדיין פצוע ולא ישחק הערב, אז זה אומר שנוכל לראות יותר את יואב נאמן ודניאל פרידמן. גם אריאל רוזנטל לא בדיוק בקו הבריאות שלו, ויכול להיות שמכבי ראשון לציון תרצה לשמור אותו כמובן ליום שני למשחק שלהם בחצי גמר גביע המדינה מול הרצליה. גיל יעקב שאמרתם גם עוד שחקן שנשמע בגלל הפציעה שלו, גם במשחק הקודם הוא חסר לסביון, אבל ביום שני אנחנו צריכים לראות אותו. אבל סביון, כמו שכבר אמר שלמה אופן, מכוונת ליום שישי הבא למשחק מאוד מאוד חשוב שלה נגד אסה תל אביב. כן, שם הסביבה הטבעית של סביון וסלינוביץ' עם שער ראשון לסביון. ראינו את פרלה לוקח כאן עוד כדור גדול בהגנה. מילה אחת על וסלינוביץ', מספר 77, המקשר בין ה-27 של סביון. בחור הגלגל משהו, הנה המתפרצת הזו בשער הראשון של פולקוביץ'. 1-1. כן, ראינו בדיוק מה סביון צריכה בשביל שהמשחק הזה יישאר צמוד. היא צריכה את פרליה בכושר C, במקרה הזה לא יכולה להושיע נגד המתפרצת, אבל סך הכל התחיל את המשחק יפה. המרכז מספר 24, תומר בינמוביץ', הוותיק בין ה-30. הכדור הזה מגיע אליו, מבקר על הזריקה, וסלינוביץ' נתפס שם עבודת הגנה טובה של עופר לוזון. אנחנו קצת יותר משתי דקות במשחק הזה. הירקרקים, הירוקים, וסלינוביץ' פעם נוספת. והכדור הזה מעלה את סביון ל-2-1. התחלה מפתיעה משהו מצד סביון, ציפינו מהם דווקא להיות יותר הססנים, והנה הם עולים ומשחקים בלי פחד, שזה יפה. מקווה שזה גם יעיד על ההמשך. מה שאנחנו כן רואים זה את מכבי ראשון משחקת את ה-5-1 הרגיל שלה, מספרי 2 לא עולים יותר מדי גבוה. כרגע הם בינתיים סובלים מזה, כי וסלינוביץ' בינתיים עושה שם מטעמים מאמצע ההגנה שלו. כן, פעלה לא רואה בצד אחד של המגרש, זה אומר בשער של סביון, וסביון עם הפתעה ראשונה במשחק הזה. הכדור יוצא קדימה, לנגליב. בוא נראה את ההתקפה המסודרת של מכבי ראשון, היא הרבה יותר איכותית, היא צריכה לנצל את העוצמה שיש לה בפיבוט, למרות שעידן יאיש יכול לעשות הגנה טובה. והנה יאללה נעצר, איזה משחק גדול, ועם פתיחה פנטסטית בשער של שיקלושי. שיקלושי עושה עבודה נהדרת, הוא מזהה ששחר מנטר שמאלה, כלומר סוגר לעצמו את הזווית, אלדר מנטר, פותח לסמפור ושחר זורק את הכדור עליו. יופי של עצירה. פיליפ מריאן, ההזדמנות של מכבי ראשון לקבוע שוויון. שיקלושי פותח מצוין את המשחק, האמת ששני השוערים בפתיחה לא רעה, אבל צריך לראות לאן המשחק הזה הולך ומי הקבוצה שתצליח לייצר כאן מומנטום, וזאת שאין לה מה להפסיד אודי, זאת אאודי סביון. הנה שוב כדור קל שמגיע לסלובקי, פולקוביץ' עם שער שני. אנחנו רואים שאמיר לנגליב, שיש לו שמאל ימין נהדר, מצליח לעבור את ליעד שמשחק שם קדמי בהגנה, ובמקרה הזה יוצר יתרון מספרי שההגנה לא הצליחה לפצות עליו. בינמוביץ' סביון מחפשת נקודות, זה לא פשוט, אבל חדירה טובה מאוד שקובעת כאן יתרון עם עידן יאיש. אם אני לא טועה מושאל עידן יאיש במקום מהפועל ראשון, שחקן שתמיד אתה יודע מה אתה תקבל ממנו, הוא עולה מאוד מאוד מהר להתקפה והרבה מאוד תנועה על הקו, לא שחקן שעושה הרבה חסימות על הקו, הרבה מאוד תנועה, במקרה הזה ביצע תנועה יפה ושחר זיהה אותו. 3-2, פתיחה טובה של אאודי סביון. מבחינתם בדיוק כמו שהם רצו, לשלוט בקצב המשחק, להניע את הכדור הרבה זמן ולהגיע לגולים. הם מנסים כמובן לשחק כאן מאורגן, אבל ההגנה של מכבי ראשון עובדת רגוע, מאורגנת מאוד. ראינו פה איזושהי החזרה לשוער של דור גבע שקצת קיבלה התעלמות, אבל זה מסוג הדברים שהשופטים בוחרים להתעלם ממנו בדרך כלל. ההזדמנות הזו לשוויון של מכבי ראשון, החדירה פנימה, סגירה טובה של פרלה פעם נוספת מול לוזון. הוא עושה עבודה מאוד מאוד יפה פרלה, רואים שהוא שוער עם ניסיון, בעצם ממקם את עצמו נכון, זה הכי חשוב מבחינת שוער, קודם כל שיהיה ממוקם נכון. שעון רץ, 5 דקות של כדוריד כאן בבית מכבי. קצת רגוע קהל של מכבי ראשון. יש מדי פעם איש שמזמבר בזמבורה, אבל הוא יודע תווים בודדים, אז
כשהקהל לא גועש ורואה זה נשמע די בודד. פולקוביץ' נותן את זה לפיליפ מריאן, שעכשיו מתחיל את התנועה שלו פנימה, מחפש את פולקוביץ', ויארה, שחקן מהיר מאוד, יש עבירה של אנגליב, וזה גם יהיה כרטיס צהוב עם הזרה ראשונה למכבי ראשון. יפה מאוד מזה השופט שהייתה שם עבירה עוד בהוצאה של הכדור למתפרצת, חיכה שהמהלך יסתיים ואז הוא מוציא את הצהוב. תראה, אנחנו רואים משחק מאוד מבולבל בינתיים של מכבי ראשון. מעט מאוד צירופי מסירות. ספר את זה לקהל של מכבי ראשון. החבר'ה מבינים כדוריד, הם יודעים שבינתיים זה לא נראה איי, כי אאודי סביון בעניין חזק, ושיקלושי מצליח לעצור את הזריקה הזו, מצליח למנוע שער של ליעד אשכנזי. פתיחה עם שתי עצירות בינתיים לשיקלושי, באריאן, ויש שם שריקה שעוצרת את המשחק, זה יהיה כדור של מכבי ראשון לציון. גם את הכדור הזה בוגדן. זאת אומרת, הוא נמצא חזק מאוד במשחק, מכבי ראשון עושה לא טוב בכך שהיא מכניסה את השוער של סביון למשחק. הם צריכים להגיע לזריקות באחוזים גבוהים בשביל לנסות לקרר אותו משהו. וואלה, באמת לא רע במשחק הזה, שוער בן 36, שוער שמתנסה לגובה של 1.95 בין הקורות של סביון. פולקוביץ', יש שם עוד שריקה לעבירה, שריקה הפעם על עבירה על אמיר לנגר. מריאן, יש תשומת לב של אלירן שם בקידומה של פיליפ מריאן. פולקוביץ' שובר, ויש צהוב למיארה על עבירה. עבירה מלוכלכת של שחר, לא בהכרח מתוך כוונה לפגוע, אבל הוא הגיע לשחקן כבר כשהוא היה מול השער, עשה לו פאול מאחור, והשופט בחר במקרה הזה להיות רחמן, יכול היה להרחיק במקרה הזה. כן, ופולקוביץ' בכל מקרה עם 3 שערים, שם אותנו על 3-3. אנחנו לא רואים את המשחק של מכבי ראשון בהתקפה זורם, אתה רואה הרבה מהלכים כן, אנחנו בעצם רואים תנועה של אמיר ימינה ושחרור לפולקוביץ', זה בעצם המהלך הקבוע שלהם, סביון בינתיים עוד לא עלו על זה. ושיקלושי מצוין, תשמע. עוד מהלך קבוע של מכבי ראשון. בסלינוביץ'. מכבי ראשון סומכת על זה שהם לא יעשו עבודה בהגנה, שיקלושי ייתן את העבודה, וכרגע הוא את שלא עושה. קצת עדכונים ממה שקורה במגרשים אחרים, הפועל ראשון מובילה 7-4 בדקה ה-16 על א' ס' רמת השרון. הרצליה ורחובות במשחק צמוד 8-7, 17 דקות מהפתיחה שם בהרצליה. ועכשיו ההזדמנות של אשכנזי שכובש. ראינו החלפת מקומות של סביון, ההגנה של מכבי ראשון יוצאת פה מאיזון, הצד הימני של ההגנה נמשך יותר מדי שמאלה ונוצר שם חור. במקרה הזה ליעד מנצל את זה יפה מאוד ובוחר לזרוק הפעם בניטור לעומת 2 החטאות בעמידה, יופי של גול. 8-15, פתח לא רע משחק צמוד עם יתרון קטנטן שברירי של אאודי סביון. אם דיברנו על ההגנה של מכבי ראשון שיותר נסוגה, אז ההגנה של סביון הרבה יותר לוחצת, יוצאת החוצה ללחוץ גבוה, במקרה הזה זה עוזר להם. הנה מיארה, ומיארה בין הרגליים של שיקלושי, איזה ספתח לאאודי סביון. תשמע, לא בדיוק מה שדיברנו עליו בהתחלה, סביון באו בלי רגשי נחיתות, נותנים יופי של הגנה, לא מפחדים ממכבי ראשון, והלוואי שהקצב הזה רק יימשך. משחק צמוד טוב לנו. וזה מתחיל אדיר, אתה יודע, שיקלושי חוטף בין הרגליים, אבל פרלה לוקח מהלך מסוכן מאוד של מכבי ראשון, של, אם אני לא טועה, זה היה לנגליב שפרץ שם. כן, בוגדן לגמרי במשחק, השוער של סביון נותן יופי של עבודה. והפעם פולקוביץ' כובש, הסלובקי כבר עם שער מספר 4 במשחק. עם כל השערים של מכבי ראשון שלו, זה רושם שהוא היחיד שבינתיים מצליח לפצח את העמידה של בוגדן פרליה. ומכבי ראשון נראית רע בהתקפה. כן, בינתיים כל ההתקפה שלה נסובה סביב איזושהי תנועה קצרה של המרכז ועלייה של המקשר, מעבר לזה אין כמעט כלום. יכול להיות שהם באמת עם הראש בהרצליה, אבל... שנית, 7:30 אנחנו נהיה בשידור הישיר בערוץ הספורט מחצי גמר גביע המדינה. יש לנו גם את המשחק המוקדם בין אאודי סביון להפועל ראשון, שיצא לדרך בשעה 5. שיקלושי עם כדור אדיר, אבל זה יוצא לחוץ, כדור של מכבי ראשון לציון, חיפש את המסירה קדימה לגבע ג'וניור. כן, האמת היא שמכבי ראשון ידועה ביכולת שלה לגמור משחקים באמצעות התקפות מתפרצות, אז כל עוד סביון ירדו מהר להגנה, הם יצליחו לשמור את המשחק הזה צמוד במידה מסוימת, עשו עבודה יפה שם. 5-4, 10 דקות. עכשיו בא מאחור רוזנטל, שמע איזו נפילה בעייתית. המפגש הזה עם אלירן שמורחק ל2 דקות, זאת עבירה מסוכנת, והנפילה של אריאל רוזנטל היא לא לעניין.
כן, שחקן לא צריך יותר מדי בשביל להוציא שחקן אחר מאיזון. ברגע ששחקן עולה לניטור לזריקה, מספיק שדוחפים אותו בפלג גוף עליון, הוא מאבד שיווי משקל, זה בדיוק מה שקרה כאן. אמנם זה לא נעשה כנראה מאיזושהי כוונה רצינית, אבל בכל זאת, אריאל נפל לא טוב, ואלירן מקבל הרחקה. ההגנה של סביון בנויה לעלייה מאוד גבוהה, ולכן יוצרת סיטואציות של 1 על 1 מבחינת מגנים ומתקיפים, שבמקרה של מתקיפים מהירים כמו אריאל, יש יתרון למתקיף על המגן. כן, רוזנטל עושה רושם שהוא בסדר, בוא נקווה שלא מדובר בפציעה, וכן, עושה רושם שהוא סופג את הכאב. זו ההזדמנות של מכבי ראשון לצמצם את הפער שהם יצרו בהתחלה בגלל בלגן בהתקפה. פולקוביץ', הנה רוזנטל, נותן את זה ללנגליב, שוב רוזנטל, הכדור לפולקוביץ', ניסיון למסור את הכדור ליאוב נאמן, אבל מיארה זריז מאוד, עונה שנייה של הבחורצ'יק בסביון, אני עוד זוכר אותו בהפועל ראשון, שחקן עם יציאות מאוד מהירות קדימה, עם צעד ראשון מהיר, וזה טוב לאודי סביון גם במשחק ההגנה. כן, במקרה הזה מה שעשה פה את ההבדל זה שליד אשכנזי יצא לאיזשהו ניסיון חטיפה פאול, ובעצם זה הפתיע את אריאל. במקרה הזה הוא מסר כדור לא טוב ושחר היה שם בשביל ליירט אותו, אז זה יופי של עבודה בהגנה של סביון. בינמוביץ', יש עבירה של לנגליב, זה כדור של אודי סביון. עבירה לטובת סביון, מעביר עוד כמה שניות עד שהם יהיו בהרכב מלא. הם מחפשים שער לפני שמכבי ראשון כאן חוזרת. ניסיון של וסלינוביץ' להשתחרר, לאבד את הכדור הזה, ויש שריקה של השופט שמבקש לחדש את המשחק כמו שצריך. כן, הוא מבחינתו לא רוצה לתת יתרון לא הוגן למכבי ראשון, הם הוציאו כדור תוך כדי תנועה שזה אסור, עוצר אותם יפה. רוזנטל. ההגנה של סביון משום מה החליטו שאריאל רוזנטל הוא המטרה שלהם, וזה מבחינת אריאל רוזנטל זה לא כל כך נעים, אבל הם את העבודה שלהם עושים. עשו לו הורדת זקיף. כן. עבירה זו של דניאל אוזן, שחקן צעיר בן 19 שמשחק בסגל הרחב של נבחרת העתודה שלנו. הנה שוב רוזנטל. יופי של עבודה בהגנה של סביון, לא מוותרים על כלום. אפשר אודי לומר בצורה מאוד ברורה, קודם כל סביון הגיע לכאן עם משחק הגנה שיודע בדיוק את שיטת המשחק של מכבי ראשון לציון. בהחלט, הם נלחמים בנקודות החזקות של מכבי ראשון, שזה התנועה של המרכזים שלהם פנימה. במקרה הזה באמת צריכים לנטרל אותם שוב ושוב. שלמה אופמן, שועל ותיק, יודע להכין את הקבוצה ומכיר היטב את מכבי ראשון לציון, וזה בא, שמע, זה נותן כאן יתרון אדיר, כי אנחנו כמעט 13 דקות מלאות של משחק, ואמרנו כבר, מכבי ראשון נראית רע מאוד, אם היא לא תתחיל לרוץ ולממש את היתרון האיכותי שלה, היא עלולה כאן להיכנס לבעיה. הנה רוזנטל מנסה לבד, הגנה מצוינת של מיארה, לנגלין מוריד את זה לפינה, פולקוביץ', יש עבירה של וסלינוביץ'. כן, ראינו פה כניסה לשש, פולקוביץ' שחקן חכם, החליט לא לרצות להוציא זריקה, כי במקרה הזה השופט היה יכול לקבל החלטה שאולי הזריקה נעשתה ללא לחץ, החליט לא לזרוק וקיבל את הפנדל במקום. מהלך חכם שלו. פולקוביץ' יכול להיות עם 5 חתיכות במשחק הזה, ופולקוביץ' נעצר אצל פרלה. אז אמנם פולקוביץ' עם כל השערים של מכבי ראשון עד עכשיו, אבל מי שבאמת עושה את העבודה זה פרלה. עוצר אותם שוב ושוב ויוצר תוצאה שהיא לטובת סביון, שבשלב הזה כנראה לא בדיוק מה שמכבי ראשון בנו עליו לפני המשחק. כן, פרלה עם 5 עצירות, אחת כפי שראינו מקו 7 המטרים. וסלינוביץ' מקבל איתות מאמיר אהרון, חפש לך נתיב אחר. שחקן הגנה קשוח, לעתים על גבול המלוכלך, במקרה הזה עושה עבירה חוקית לחלוטין. סלינוביץ' מנסה לבד, קצת יותר מדי, עוד עבירה של אמיר אהרון. כן, אנחנו רואים את אופר לוזון שומר שם מרכז ההגנה, מוודא שהפיבוט כל הזמן נמצא בינו לבין הכדור. יופי של גול של סביון במקרה הזה. זה היה מיארה. לבד. עוד שער של ליד אשכנזי.
שמע, סביון רצה ורצה ומספקת לה עוד שער אחד. כן, פתיחה אדירה, פסק סער זמן חלפון. מאוד מאוד הכרחי, אין מה לעשות. עוד ילד שמפקיע, סער חלפון, בן 18 עם הגול הזה, 7-4. ואנחנו עם פסק הזמן עם אסף אקרמן בפסק הזמן של מכבי ראשון. אני לא מבין שום דבר. נשמע לכם שום דבר אני לא מבין. אני לא מבין את הברדק הזה בהתקפה, מה קורה פה רכזים? הגנה שלהם מייצרת כאלה חורים, אנחנו לא יודעים לנצל כל מיני זריקות. סבלנות, תנועות, להגיע למצב 6 מטר זריקה. הכל מסודר, בלי שטויות האלה. עולים לכם שם, הם יורדים באחד, לוחץ על 2 חסימות בצד, להביא פינה שיעבוד שם. יש פה 1 על 1 על הצד. והגנה, לא. הגנה. ירידה להגנה. חבר'ה, 1 לא לאבד כדורים, לרדת להגנה. 2, הגנה, אין לכם מה לעזור, על מי אתם עוזרים כל פעם שם? סופרים שחקנים, חילופים פשוטים, עבירות, יציאה, עבירה ליד זורקת. חבר'ה, אנחנו נותנים להם, אנחנו נותנים להם להרגיש בסדר, הם מזיזים את הכדור לאט, נכנסים לתוך ה9. בואו נעלה קצת את רמת האגרסיביות, את רמת הריכוז שלנו. גול אחרי גול, אין שלשות בכדוריד. בואו נשים עכשיו 7-5 ונעשה עצירה. יש? יאללה. 2-3, מכבי! הגנה, פאולים בהגנה. שמע, אני מזהה הרבה מאוד לחץ בפסק הזמן הזה של מכבי ראשון, זה מחייב גם את יואב נאמן, הקפטן, להתערב, ווסלינוביץ' בינתיים מייצר הרבה נזק, הוא סוחב אליו שחקנים, מושך אליו שחקנים, וזה פותח לאחרים את הדרך. נכון, אנחנו רואים שווסלינוביץ' מבחינתו עושה הכי טוב שהוא יכול בשביל להכניס את אודי למשחק, את אודי סביון למשחק, ואנחנו רואים שם שיואב נאמן אומר בדיוק את מה שמכבי ראשון צריכה לעשות. הם צריכים להתחיל להלחיץ את שחקני סביון בהתקפה, שיהיה להם הרבה יותר קשה להגיע קרוב לשער, כי שיקלו שאם יהיו לו זריקות קשות יוכל לתת את העבודה. בוא תקבל אודי עוד מיני סנסציה, 14-9 לרחובות בהרצליה, 6 דקות לסיום המחצית הראשונה, וגם הפועל ראשון נכון לעכשיו אין סנסציה, 12-7 על רמת השרון שאריאל רוזנטל כובש כאן את שערה החמישי של מכבי. הם בהחלט תוצאה מפתיעה מהרצליה, כי ראינו אותם בשבועות האחרונים והם בהחלט נראו בכושר טוב, אבל גם הם כנראה במקום אחר מבחינת הראש, חושבים על מכבי ראשון ביום שני. הם מבחינתם לא יכולים להרשות לעצמם לאבד נקודות, כי הם כרגע נמצאים במקום הרביעי וצריכים את זה להמשך. ניסיון של וסלינוביץ', אמיר אהרון זה שמופקד על האגף הבעייתי שלו, והוא מתחיל להבין שממנו עלולות להתפתח צרות והוא חייב לקבל דגש. הנה בינמוביץ' לווסלינוביץ', האם אודי סביון מסוגלת לשמור על היתרון הזה? מכבי ראשון לציון לדעתי חטפה את הרמז, הבינה אותו, יופי של תנועה של יאיש, מזהה שההגנה של מכבי ראשון נרדמת, לא משחרר לפינה, הולך עד הסוף ומוצאים איזה פנדל. תנועה יפה מאוד של סביון. שולח את וסלינוביץ' של קו העונשין 7 מטרים מהשער של אלדר שיקלושי. וסלינוביץ' כובש בקלות את הגול הזה, שער שלישי של הסרבי בין 27, 8-5 אודי סביון. וסלינוביץ' בעצם ממקם את הזרוע שלו מצד שמאל, משכנע את שיקלושי שהוא הולך לזרוק לכיוון הזה, ואז שובר עם הכף יד דווקא לצד השמאלי של שיקלושי. יופי של זריקה, ובהחלט הפרש מאוד מאוד מפתיע. טל אברהם נותן את זה לפולקוביץ', יורד טוב, אבל פרלה מחכה לו שם וקולט את הכדור הזה, מה אני אגדיר? נשמע כמו שוער כדורגל. כן, אבל וואליה כנראה נמצא באיזשהו סחרור אחרי הצירה כזאת, משחרר כדור מאוד לא טוב לתוך ים של שחקנים, ובעצם מכבי ראשון ניצלת פה מהזדמנות לרדת לאפילו 4 נגדם. פולקוביץ' מהתנועה, כשלוזון מצטרף, שם את פולקוביץ' בתנועה, רוזנטל, לנגלב מתכונן מאחור, ורוזנטל שוב נעצר אצל בוגדן פרלה, יש לו 7 עצירות שוער. אודי סביון עם כל כך הרבה ביטחון, ועכשיו נותנת לעצמה קצת אוויר, ועוברת להתקפה מסודרת עם כל כך הרבה ביטחון. כיף לראות את החבורה הזו של שלמה הופמן, שמגיעה לך ומשחקת ללא רגשי נחיתות. מבחינת אריאל זה דווקא זריקה שהוא אוהב לקחת אותה במקרה הזה, אבל השוער קורא אותו יפה, לוקח לו את הכדור הזה, ובעצם סביון נמצאת במומנטום, אם אפשר להגדיר את זה, של קבוצה
קבוצת חוץ בבית מכבי, אז סביון נמצאת במומנטום, משחקים טוב מאוד בהגנה, ומוסיפים לזה גם תנועה יפה בהתקפה. אשכנזי למסלינוביץ', שוב ליד אשכנזי, מוותר על הזריקה. ההגנה של מכבי ראשון מונעת, היד של השופטים מונפת לפסיבי, חייבת לבוא כאן זריקה. 12 דקות עד לסיומה של המחצית הראשונה, ועדיין ניסיון אחד של פינמוביץ', הכדור שלו חלש ולא מדויק. כן, הרמת יד לפסיבי, כי סביון לא ייצרו תנועה ממשית לכיוון השער, פשוט נעו על בסיס קו 9, בשונה ממה שהם עשו עד עכשיו במשחק. מבחינת מכבי ראשון, ניצחון ראשון להגנה שלהם. נאמן עם פולקוביץ'. עכשיו גם פיליפ מריאן מריח פרקט. השערים, 8 השערים של סביון והסקור הנמוך, הכניס להלם את הקהל של מכבי ראשון. אנחנו רגילים לשמוע קהל הרבה יותר רועש. רוזנטל שוב פעלה באינסטינקט נהדר, שמע, עם קצה הרגל, עם העקב. תפס את היום של החיים שלו כנראה, משהו לא עצר כל העונה. כן, האמת שדיברנו על זה בתחילת המשחק, ואמרנו שאם הוא יהיה בכושר C, יש לסביון סיכוי. והוא כרגע נמצא בכושר C. מה זה כושר C? רק שהוא לא יגיע מעבר ל-C במהלך המשחק הזה, כי מכבי ראשון אנחנו יודעים עד כמה היא מסוכנת, אבל אני לא מצליח להבין, מכבי ראשון נראית כמו קבוצה אדישה, לא מחוברת, עם הרבה מאוד אותות של תסכול. הנה אשכנזי, יש עליו עבירה גם של פיליפ מריאן וגם של אריאל רוזנטל. כן, אריאל עושה פה עבירה מאחור, השופט מחליט שזה לא עבירה מספיק חמורה, אבל ברגע שאתה הולך לכיוון זרוע של שחקן אחרי שהוא כבר עבר אותך, מסוכן מאוד. איבוד כדור של יד אשכנזי, צריך להיות קצת יותר מרוכז לפני שהמסירה הזו מגיעה. פולקוביץ' מאחור עושה תנועה נהדרת, איזה גול יפהפה ואיזה אסיסט לאריאל רוזנטל. וגם תהיה כאן הרחקה ל2 דקות של מיארה. מיארה פשוט שולח אותו אל הפרקט, פולקוביץ' לא אוהב את זה, כנראה לא רגיל לזה. כן, מיארה ניסה לקחת פאול נגד במקרה הזה, אבל זה היה פאול נגד שלווה עם מכה לפנים, שלוותה עם מכה לפנים, ולכן במקרה הזה הוא קיבל את ההרחקה. אז פעם אחת מיארה מורחק, פעם אחת אלירן רן מורחק, ואנחנו ב-8-6 כשפולקוביץ' כבר עם 5 שערים. פבול פולקוביץ', מספר 18, שחקן סלובקי חדש יחסית של מכבי ראשון לציון. כן, אחרי 20 דקות למכבי ראשון יש רק 2 כובשים, אחד שכבש 5 ואחד שכבש שער 1. כלומר, חלוקת הנטל בהתקפה שלהם מאוד מטרידה בשביל קבוצה שרוצה לנצח את המשחק הזה. אנחנו אומרים על קבוצה שיודעת לייצר שערים מהפינות, והיום מאוד מאוד מוגבלת במשחק שלה. התנועה של המרכז מאוד מוגבלת. אתה לא רואה כלים התקפיים בהתקפה הכי טובה בליגה? זה בדיוק מה שמבדיל כרגע בין מכבי ראשון שציפינו לראות לבין מה שאנחנו רואים כרגע. 433 שערים ב14 מחזורים למכבי ראשון לציון, וזה אומר שהיא מייצרת יותר שערים מכל קבוצה אחרת. כן, ובאמת זה הרבה בזכות המשחק המהיר שלהם, שעוד לא ראינו גול אחד במתפרצת חוץ מהגול האחרון של פולקוביץ'. אנחנו באמת מחכים לראות את זה קצת יותר ממכבי ראשון, בעיקר כשהם שחקן יותר כמו עכשיו. כן, וכשמדובר על ממוצע של כמעט 31 שערים למשחק, תראה כמה אנחנו רחוקים מהממוצע הזה. כן, בקצב הזה, מכבי ראשון עם 18 שערים במשחק. איזה גול של בסלינוביץ'. מדהים. כואב לקבל גול כזה הרמת יד לפסיבי. סלובודן בסלינוביץ' עם 4 שערים, 9-6 אודי סביון. ואני אומר, תראה איפה אנחנו נמצאים. הלו, זה מכבי ראשון, היא נמצאת במקום, בבור הזה. אנחנו בסדר. אנחנו נהנים בינתיים. אנחנו נהנים מאוד. רק הרבה יותר מעניין ומותח ממה שציפינו. יש שריקה גבולית לפנדל, אבל במקרה הזה זה מה שהשופט בחר לשרוק. הוא זיהה שאחד המגינים היה בתוך 6. פיליפ מריאן עכשיו יהיה כאן דו-קרב ברומנית בינו לבין בוגדן פרלה, ופיליפ מריאן מלביש את זה בדיוק לחיבורים. זריקה לחיבור דורשת מהשוער לעשות תנועה מאוד חדה בשביל לנסות לקחת אותה, ולכן שחקנים שזורקים לחיבור בדרך כלל נוכלים הצלחה אם הם פוגעים במסגרת. כי אז פיליפ זורק את זה מאוד מדויק, יופי של גול. 8 דקות. הנה, שם שלא אמרנו הרבה זמן, שחר מיארה עם יופי של שער. מזהה שמספר 2 גונב לכיוון המקשר, עובר את השחקן שלו, יופי של תנועה של שחר.
שחר מיארה חוזר כמו גדול מהרחקה לשתי דקות. מכבי ראשון לעומת זאת ממשיכה את המשחק המבולגן עם עוד כמעט איבוד כדור. וצריכים לראות קצת יותר שליטה של המרכזים במשחק. פולקוביץ', רוזנטל מאבד כדור, שריקה נכונה של השופטים. אשכנזי מנסה להריץ את זה, אבל פולקוביץ' מהיר כשד, והנה לוזון שכובש, ומכבי ראשון עם 8 שערים מול 10 של אודי סביון. כן, יש פה עיבוד קריטי של ליד אשכנזי, ממצב של לעלות ל4 הפרש, טעות רצינית שלו, שבמקרה הזה מוסר לשחקן הלא נכון, ופולקוביץ' מנהל מעבר בעצמו במקרה הזה. אקרמן, מה קורה לספסל של מכבי ראשון? עכשיו הרבה יותר לא שקט, אפשר לקרוא לזה ככה. אנחנו רואים את אולג בוטנקו כל הזמן עכשיו קם על הרגליים, צועק על השחקנים שלו, הוא מנסה לשנות את ההרכבים שלו, הכניס את גל אברהם שהיה פצוע ולא ב100% כשירות רק לאחרונה, הוא חזר לעניינים, את דניאל פרידמן תכף ייכנס, חן בירנבוים, הרבה מאוד שינויים בסגל של אולג בוטנקו כדי להעיר את החבורה שלו, כי עדיין הם בפיגור 2 שערים, מפתיע. כן, בואו נקווה שהם יתעוררו עד לחצי גמר הגביע ביום שני, למרות שיש עוד הרבה זמן, רק שלא ייכנסו לשנת חורף והתעוררו כמו דובים עייפים. הם יהיו בבעיה והם יוכלו לעזור לבני הרצליה לעשות את מה שהם חולמים, למנוע דרבי. שוב מיארה עם החטיפה, חייב לעשות עם זה שער, ומיארה 11-8 אודי סביון. שחר עושה פה מהלך מדהים. קודם כל הוא מזהה שיואב הולך נגד הכיוון שלו, שחקן שמאלי שהולך שמאלה, שובר חזרה, חוטף את הכדור. אחר כך הוא מראה שהוא למד מהטעות הקודמת, עושה הטיה לארוך, מנטר לקצר ויש לו רק רשת מול העיניים. 28 שערים הובקעו בהרצליה, ושים לב לחלוקה בתום המחצית הראשונה, 16 לעירוני רחובות, 12 שערים לבני הרצליה. שמע, גלעד מאור עושה חייל עם הקבוצה שלו, למרות שזו רק מחצית אחת. וכאן שער חשוב של חן בירנבאום, 25 דקות של כדוריד, 11-9 לסביון. ראינו פה חילוף בעמדת הפיבוט אצל מכבי ראשון, מאופר שהוא פיבוט שהרבה יותר עומד ומחכה לחסימות. יש לנו את חן שמבצע הרבה יותר תנועה, שזה חילוף נכון מבחינת אולג, כי ההגנה של סביון פתוחה מאוד, ובמקרה הזה כל תנועה של חן מתחת למספר 2 תשאיר אותו חופשי. אשכנזי הולך על זריקה מהירה, מפתיע את שיקלושי. ליד מחפר במשהו על הטעות שהוא עשה קודם עם העיבוד כדור. מכבי ראשון עדיין לא במשחק. ויש שם חור בהגנה כשמיארה מנסה לגנוב את הכדור הזה לפולקוביץ'. הסלובקי עם שער מספר 6 שלו. יופי של מסירה של פיליפ, מזהה שבצד השני יש פינה שעומדת לבד. זה לא קל לעשות מסירה כזאת, כל מי שמסתכל ולומד את רזי הכדוריד, זה בדיוק מה שאתם צריכים לחפש בתור מקשרים. מה זה מדהים, 26 דקות. עוד 4:40 לסיום המחצית הראשונה, ואודי סביון מחזיקה מעמד. כן, היא מבחינתה שולטת בקצב של המשחק, התקפות ארוכות, עד יד לפסיבי, עושה כל מה שהיא צריכה לעשות. אשכנזי. יש טיימאוט של שלמה הופמן, עוד מעט ננסה להזין לו. מה רוצה שלמה הופמן לדעתך, אודי? תראה, הוא מזהה שנותרו דקות מעטות עד למחצית, הוא מבחינתו רוצה לצאת עם יתרון עד כמה שאפשר, אבל קודם כל עם יתרון, ולכן במקרה הזה הוא מסדר את ההגנה שלו קודם כל, מוודא שכל אחד יודע את התפקיד שלו, ואם אפשר לגנוב עוד גולים, מה טוב. שקט, הלו. תומר, אתה נח, אלי, אתה נכנס למרכז, סבלנות. עכשיו תעשה 3 עם יאיש, 3 מתידן, אוקיי? כן, תמשיכו להניע כדור בשקט עם הרבה סבלנות. עכשיו יורדים להגנה, תייצרו את העבירות, אוקיי? תמשיך לייצר עבירות ולסגור קווי מסירה, ומול החילופים שלהם תשימו לב. והדבר הנוסף, אל תיתנו לפיבוט לחסום. הלו, אלי, אם הוא חוסם בתוך 9, להוציא אותו מהחסימה. זהו. בלי גולים מתנה, הלאה! ניצחון! תשמע, עוד תריץ לי את התרגום ככה, אתה יודע, על המסך שלנו של שלמה הופמן, כי בסך הכל שלמה הופמן, הרי הוא לא פרייר, הוא יודע שזה תלוי במכבי ראשון. כשהשד יתעורר, הסיפור כאן יהיה שונה לחלוטין. כן, קבוצות גדולות כמו מכבי ראשון יודעות להתעורר בזמן הנכון. מבחינתם היה עדיף לקום יותר מוקדם, כדי שהמשחק הזה קצת יותר, או קצת פחות מלחיץ עבורם. אבל במקרה הזה שלמה אומר, קודם כל סבלנות בהתקפה. זריקות מהירות, משמע גולים קלים בצד השני למכבי ראשון, ואת זה הוא לא רוצה. אחר כך לגבי הגנה, כמובן, הרבה עבירות, ולמנוע מפולקוביץ' להמשיך לשלוט שם בעמדה שלו כמו שהוא עשה עד עכשיו.
קצת יותר מ4 דקות לסיום המחצית הזו הנהדרת של אאודי סביון, אולי המחצית הטובה ביותר שלה העונה. הטעות של ליעד אשכנזי, ועכשיו אמיר אהרון יעניש, ועוד איך לא! פרלה עוצר את זה! שני דברים קרו פה, קודם כל איבוד כדור על ידי הקרבת הגוף של אריאל שקיבל פה פאול נגד, יופי של מהלך של אריאל, ואחר כך בוגדן פרליה, מה יש עוד לומר, סוגר לאמיר את הזווית, מעט מאוד מקומות שהוא יכול לזרוק את הכדור הזה גם אם היה פה גול. אלירן רן עם וסלינוביץ', יאיש מנסה לפתוח, עדיין וסלינוביץ'. כן, זה משמח מאוד לראות את אלירן חוזר לשחק אחרי שהייתה לו פציעה מאוד לא פשוטה בברך, עבר שיקום מאוד ארוך. פיליפ מריאן עולה למעלה, פרלה לא מתקשה לעצור את זה, יש לו מיקום אדיר לשוער הרומני של אאודי סביון, ויש לו כבר 10 עצירות במחצית הזו, כולל פעם אחת מקו 7 המטרים. כן, מכבי ראשון אבל מקלה אליו את העבודה, זאת אומרת קבוצה כמו מכבי ראשון צריכה להגיע לזריקות של 100%, זריקות שהיא מתפשרת עליהן, הזריקות כמו מה שעכשיו פיליפ זרק, וכי הזה היה להם מזל בגלל שאלירן דרך בפנים וכי הם קיבלו את הכדור שוב. בירנבוים עיבוד הכדור הזה של מכבי ראשון לציון, לא ברור לי מה עובר על הקבוצה בצהוב. לעבר השני, ההזדמנות להעניש, שער אדיר של דניאל אוזן, הנער הכישרוני הזה שם כאן את סביון על 13-10, דקתיים ומחצה לסיום המחצית הראשונה. כן, סביון עושים סטופ בהגנה, רצים מהר מאוד להתקפה, ומכבי ראשון בצורה מאוד מפתיעה, פשוט לא הייתה מוכנה כאן להתקפה של סביון. אנחנו רואים ירידה מאוד מסורבלת של מכבי ראשון להגנה. אולקוביץ', יש שם את בירנבאום במרכז ההתקפה של מכבי ראשון לציון, והשעון מתקתק קדימה בכיוון סיום המחצית הראשונה. נזכיר, מיני סנסציה מתבשלת גם בהרצליה, וההחטאה הזו שמה של דניאל פרידמן. כן, אבל הוא לא תפס את הכדור, זאת הייתה הבעיה כאן. פיליפ מסר לו יופי של כדור, אבל דניאל פה לא השתלט על הכדור, ובגלל זה, למרות ניסיון העדיפה שלו, הוא לא הצליח לפגוע במסגרת. תזכורת 16-12 בהפסקה לעירוני רחובות על בני הרצליה בחוץ. גם בני הרצליה ביום שני הקרוב תשחק בחצי גמר הגביע עם מכבי ראשון לציון, אז בינתיים צרות גם לזאת וגם להיא. כן, עושה רושם ששתיהן מרוכזות הרבה יותר במשחק ביניהן מאשר במשחק שהן משחקות בו כרגע, ונראה אם אחת מהן אולי תענש מזה בגלל זה. אלירן רן הולך פנימה, נעצר שם ויש שריקה לעבירה, כדור מ7 מטרים לאאודי סביון, השעון ממשיך לרוץ, עוד דקה אחת ו15 שניות לסיום המחצית הראשונה. השעון עדיין לא נעצר, השופטים נותנים לו לרוץ כמובן, וזה משחק עם אאודי סביון, שמה בצורה פנטסטית, הם יכולים לרדת עם 4 שערים. כן, הם עוד לא היו בפער של 4 שערים היום, ולא הצלחתי לנחס את זורק הפנדלים, והם עולים. סלובודן וסלינוביץ' עם 2 מ-2 מהקו, 50 שניות אחרונות, 14-10 לאאודי סביון. עכשיו הקהל של מכבי ראשון מתעורר, זה כנראה מאוחר, אבל מאוחר רק לגבי המחצית הראשונה. צריך לזכור שלכל משחק יש מחצית אחת ויש גם מחצית שנייה. כן, האמת היא שמה שאני לא הייתי רוצה להיות בחדר הלבשה של מכבי ראשון במחצית, כי אני די בטוח שאולג הולך להתפרץ עליהם שם, ובצדק, שחקנים שלו לא באו לעבוד בינתיים. יהיה מעניין לתפוס בדרך לחדרי הלבשה איזשהו שחקן, אולי הקפטן של מכבי ראשון, יואב נאמן. אקרמן עוד מעט תיכנס כאן למערב בכדי לתפוס אותו לפני הכניסה לחדר הלבשה. הולך להיות שמח אצל אולג בוטנקו במחצית. כן, מעניין מה יאמר שלמה לשחקנים שלו בסביון. אני מניח שזה משהו בסגנון תמשיכו ככה ולא לצפות שמכבי ראשון יהיו קבועים כמו שהם היו עד עכשיו. שניות אחרונות, השעון עומד על 10 שניות לסיום המחצית הראשונה. האם מכבי ראשון מסוגלת לגלח נקודה? שער אחד מהיתרון הזה של אאודי סביון. הנה השריקה והבאזר סוגר עניין. מכבי ראשון לציון יכולה לזרוק כאן עוד כדור אחד לשער. יש את אריאל רוזנטל והוא יתמקם מול החומה שתציב כאן אאודי סביון. הזמן תם, 14-10, פיליפ מריאן ייקח כדור, והשופטים צריכים לראות את הדחיפות הללו של פיליפ מריאן. לא, כי השחקנים של סביון טוענים שהעבירה נעשתה מחוץ לתשע ואפילו מעבר לקו התשע אחורה, רוצים שהוא ילך אחורה.
כמובן שפיליפ מבחינתו רוצה להתקרב עד כמה שאפשר, והוא באמת עושה עוד צעד. כן, הוא חטף שם כמה סנטימטרים. יש לו את בסלינוביץ' שמע, מה לעשות, פיליפ מריאן גבוה בראש, אם אתה מחבר את כל השחקנים של סביון, זה פעמיים מריאן. בגדול, זה היחסי. בוא נראה אם הוא מוצא את הפרצה, לדעתי כן, לא, זהו, מחצית ראשונה סנסציונית כאן בבית מכבי. מי היה מאמין שזאת תהיה התוצאה? שרק ימשיך ככה, מה אנחנו יכולים להגיד יותר? לא שיש לנו איזושהי עדיפות לאחת הקבוצות, אבל משחק צמוד, עם הרבה מאוד מתח.